כמתולוגיה בדרך כלל מתייחסת למצרים הקדומה קדומה קדומה. כשבעצם למה הבאתי פה את שתי השקופיות האלה, זה מתקשר למעבר ממטריארכיה לפטריארכיה, והסיבוב הזה שאנחנו עושות עכשיו בדרך לאיזון מחודש, אבל בעצם, כמו שאמרנו קודם, כמו שהראינו עם מעגלי האבנים, הפולחן העתיק היה פולחן טבע, בדרך כלל סביב מקורות מים. כמו שאמרנו, למה הפירמידה זה טכנולוגיה? כי זה יוצר בדיוק את מה שנחל של מים חיים עושה. שילוב של אדמה עם מים זורמים חיים וסלעי יסוד במערכת יחסים מסוימת, גיאומטריה מסוימת, לפעמים היא טבעית, לפעמים אפשר לעזור לה ולעשות לה העצמה. זה בעצם מקורות הפולחן. אוקיי, האומנות שלהם היא פשוט באמת מדהימה. ואני מרגישה שזה עוד דרך בעצם להגיש כמו איזושהי מנחה, או להודות, או להיות האומנות האלוהית הזאת. זאת אומרת, יש עניין גם בלהביע את האהבה שזורמת דרכך, דרך יופי, דרך אסתטיקה, דרך אומנות, פיסול, אוקיי? האומנות שלהם היא אומנות רוחנית, זאת אומרת, מה שכתוב כאן, תראי איזה יפה זה, אבל מדובר כאן על מסע הנשמה. ובעצם יש כאן גם איזושהי חוכמה או הבנה שכל מה שנמצא בעולם הרוחני, בעולם האסטרלי, הוא גם ככה מתקיים בו זמנית. הדרך לחזור אליו זה כמו להשתמש ב... חוקים של חלום המציאות, של המציאות ההירה שלנו, שיש בה יציבות ועקביות, אני יכולה להשאיר את המונומנט הזה, ואנחנו כאן עכשיו נשב בזום ב-2021, ונדבר עליו, ואם הוא לא היה כזה יפה ואסתטי, האם היינו מתעכבים עליו?